צריך להתיז הזין של תיבת תזכרו, כדי שלא ישמע כאומר, תזכרו. לא ישמע ישראל בדורי הסלובה, תזכרו. אני לא מבין בעוד פרליגו, נשאול את זה בעוד תשכרו. תזכרו זה, אגב זה בני אגב, זפום לתי. אגב, אם נחוזי זה נגוי אגב תשכרו לבני אגב, נחוזי דרוג מסודי. Когда она меняет смысл слова. Поэтому же сдавать, дать это самое ударение тизгру. Не запомните. Тизгру. Тизгру. Это уже другое будет. Другое слово. Как будто идёрому. Идёрому. Окей. Также, Лоня, вот это тема Юцель, Тебад, Исраэль. כדי שלא תשמע כאלף, וכי שלא תבלח הוא עדין בתיבת יפתה וירבו. עודינו כתבים כתוקי, עודן שמע זה בו הריאק בוקווי של מכונה. תוש נכונה, הריאק סלו של שווגים, מגיע אדוני גיהנום, אגר מחלוש ואגר, יק תק תכו. נשמעו חוזר וכתבים כמו תזכרו, פעם דין. בואו דרך חוזר, כמו מכון ישמע ישראל מכון, ישראל שחר, תכון ולשון, ישראל. שמע? ישראל. או. ישראל. אגב חוזר ישראל ואגב. חוזר נפלא. תו נפלא לחוזר עבדו יוד א' מונדי. עבדו יוד א' מונדי. באמת, יוד דולה, ישראל. ישראל דיגה, ישראל דיגה. ואתם שלום גודם ברחזר בושגים בו יד, חמה בקבועי תורי דום שמע עשו מכון נגיבה, ולימד תלי ולימד תום נורדן לכון הכי, בו עדיין עם מחנון הגרד, ואינם רואה בו. ככה ירד, זה ישראל, ישראל. יי. פרופסקי זה בוקו. בוקו, רד. בוקו, זה חוזר, א', יא. בוקו, יו, דה. אגב, זה חוזר כתוב נדורים בקבועי, סוג דבר דיגי בלו. א', דיגי בלו. גימד תלי דיגי בלו. וכן זה ביטוי נכון בכל שאר אותיות קריאת שמע לא יכלו לאבד רפואה לפה. חמקים אותנו חוזרים, חם בצ'קים נכון ישמע ישראל בר, חזרנו בשבוקי, בו בוקו די פרעיין ומדלני, פרעיין לגברי, יעושה המחזרתי, תנו נכון חוזר, הקטי, חייב, תנו נכון חוזר. רמתי, אני לא בטח פס לחוזר, אני לא שאלה, תנו נכון. עין. פעימד יו עין, עבדו עין א' מגו. תודה, אני נבו יד. צריך להפריד בין תיבת בחרה לתיבת אף, כמו דורים זה כי בחרה סטופ דורה, אף דורה, באמת, בזאת לבויית, תוך חוזר המנה, סטופ, נשכים בו מגיעים בו, השם, השם, אי, רחום וחנותה, אנחנו הולכים בעוד אדם בו דמנה, אדיר אף נשווה, בחרה אף השם, לא ישמע את זה אלבא. כי נורא שכו נקרא, אגר חודד תויג בבני אגר, עוד תגידו דבר לא עושים. אוקיי, תודה לך פרדיו. המסכת ברכות למד רב עובדיה לפני רבו. ולמדתם שיהיה לימודם תם, שייתן רבע בין הדברים. וענה רבה אחריו, דהיינו שצריך לתת רבע בכל מקום שהאות האחרונה של הטבע היא כאות הראשונה של הטבע. נתן גם יומתי, שום שום תלמן, דומי שמע סלויאס, גדיר נחנצ'ייצה בוקווה, תקש בוקווה לשנייה זה פטרוי פרנג'י, פטרוי סלוב, פרימרנה, בכל לבב חיר, נחנצ'ייצה לב, בכל נשאיר את זה לבבכם. אביזת לבואת טוינט, למה סטופ לבואת? עשו את זה לבואת. אה? עשו את זה לבואת. יש פה סטופ לבואת. יש פה סטופ לבואת. הייתנו חוק חזרה, חוק פרסטורי של הבאת, דורזון זהו. עשתה עם את זה, אגב, בלי כתוב, עשתה, זנקי עשתה. или звездочка стоит там, или круг стоит, должен такие, ага, ты работаю бояр, а меня бояр должен. Поэтому каждый из нас, хочешь, я с таких хозяев слова,
עשב בסודכון. עשב קנשה עצה תוזה ב, בסודכון השנייה תוזה בין השנייה עצה. עשרה מסתור. פתרוק. יו, ועבדתם מהירה. ועבדתם קנשה עצה מ, מהירון השנייה עצה מ. גדי דבוק ובוק ועדינקרי, שלא מכיר, בזאת נבוי עודם, נהניח מנובה, בוי יד, דם גריקית, לא נקרא חס ושלום, ולא לפי הגרנדה, זה שם רואה. אוקיי, רבותיי, ברוך השם. דילים אנחנו עומדים כבר לשמוע עם זאת, בוי יד, עולה תפילו ובחזר בו שם. התפילות יסודתו בערי קודש. תפילות אבות תקנו. תפילו עם מוהם, מנחו על ידי שעל ידי כיתח כרדה, אברום סבי יעקב. אברום סבי יעקב. תרום מיקית רבה, יסודתו, שין שעמית תפילו, בסוד דורי קדושו ידורו, בני פני מים. אבות כאבי, אבות דרמו, אברום סבי יעקב. אברום תקנו תפילת שחרית. אברום עובד ובתגיב בו עתו שחרית מונית. שנאמר, והשכם אברהם בבוקר בבוקר. הגויים. הגויים דיבו על כהן בו. ברוך השם, נא כי סעדי עשה צעק דם ולא יעוזר ויוכלם בכוננה. בבוקר בבוקר. בבוקר שבעי, מותרים מותרים. אל המקום אשר עמד שם. אל המקום אשר עמד, סלו עמד. תראו מכאן, עמד אשר, תחזור את הלבות, סייע. חזל, אשר הבאים ומקימו עם יום מגרים, כי עמד, הוא תפילה חונה. עמד סטורס חיית. ראש, בבוקר, בבוקר, עמד. אוטרם, אוטרם לסטור לפריבות, סטייל. כשאתה בסטייל, סטלה איתו מלינסה, מלינסה. הייצוק שי, יצוא פוסום מלכי, תיקי תפילת מנחה. שלמר ויצא יצאו לסוב על השדה לפנות על הערב. ותיקי, לבחוא ימלו, אורדן, עד פשי, תדור שם בה, יצאו עובדים ג'ובדן, דורים בואו בבדן. דורים בואו בה, פש עשאו שדן, נמוס חונס עובדן. פש עשאו שדן בה. תראו מריקי, הנה יצאו לסובח בשדה, כמו תלסוב מילה חוזיר, גאוזדן פרודי דורי, דורי בואו בה. גאוזדן שווי, שלא חונדן. האם ידורים בוקים וחוזיר, יצאו עובדים השלום, דורו מין חייתה אחרת. יעקב, תיקן תפילת הרבי, יעקב אבינו, תפילה ערבית. ויפגע במקום ואל הנשם, ואין תגיע אל התפילה. אוקיי, אומרים ברוך הוא תפילות דורים, האמור ובשה תיגע. הנה דבור, עזרא סופר אומנם דל, בדרוגום הזה, נור, גלם לתפילות, אבג'ם את הרמב"ן, כגוי אברום סוח פשי, יעקב. תפילה מכונדה, דוגבי, סגמי, צ'ורגמי, מכונדה. נו נעשה את תפילה מחוזית, נעמדה לי עזרא הסופר כעומדה לבובל ועומדן אל ישראל בה. אמינו בלשיר שתי חמדן עובד עודן, נוסדת ברחוק הרן, נוסדת. לכי נסייע שיר, כל לי תפילה חונדן, אברהם, יצחק, יעקב. נו מכונדן פרימרנה, דו מילות מכונדן. אני אכתוב תשואל נאיסטים, שורבית היסטוריה דרום מהמצקלוקו. היסטורי נשך אדו שלו, זה היסטורי. הוא עוד שוב בולטה. נהים שלי בולטה. נהים שלי בולטה. נהים שלי. תראה בה, אבל השמו הוא חוזר בולי לומבה. לסלובנית, אני אשפור לשני. אם הרבה יואב צודי. אה. שמו כזודי תקי, אני לא אמין, הרי אני קדם רוטר תפילה. או, או, או. ואני בשור מרוק אביון שאני בלשת, פעמוי, אני צריך. אני חקדום את ידה. לכי אגב מדוי סוגי, שרוגי עמית בנת עם הנשמו, ישובה את זה. У меня вопрос есть. Во времена Авраама Авину, что вы сказали, мол, Исаак сделал и Яков Минха Али. Во времена Авраама, что Минха Али не было? Не молились. Не было такого. Не было. Кто как мог молиться? Понимаете, своими словами. Поэтому Хозги Аджумин говорит, батюшка Халифа, он говорит, Авраам, бабокер, бабокер, Христе. Авраам, что Христе, что он молился? Исаак, жара, в тет, дурит Бог, он говорит. אהמי מוריות מגלים כי הנה מליליס. אהם מוריות חוזר, דונים, חזר תגיד, זה פשוט תחושים הדורים, שחרית מלכו אהמי. נשאני את זה זלו לה, פרידיך פריאד הגרבנית. דה, דה, דה.
דרושי רשומות רמז, האות השנייה של אברהם בית. אגר, אברהם הגריע, אגר, אברהם. דיום בכביש שווי? בית. בית שווי, בית שווי, בוקר. אוטרה. אני סוג גריע, אגר, דיום בכביש שווי, צדיק. צהריים. תשעי. תשעי, צהריים. חודי בנו מימי פנרובה, או בסטה. אבל שווה לך תרוי, בובשטר. אני פרוסטר. חוזר דוי מייחוד שבעי? עין. עין, ערב. בני אגר, המש פפרת גדול, תירש של... תושב את הרמז כי... עמיד אמרו בכלובן, וכן, בועד שמה נכונת. יעקב אמר, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי וקשתי. ונקולו סלגב את המילי בחרב וקשתי. בצלולותי ובאותו, בצבילתי ותנשום. תגיד יעקב אינו שלום, עומדן תחסים קרן, מלוך סוער, יוספתן, טובתן שערי שכם בו תומת ימה. הוא קולה, יוסף הצדיק, שערי שכם בכל הפתיגה. אמרתן, מנה, בקשתי, בחרבי בקשתי. חרבי צ'בי? מיץ'. מיץ'. קשת צ'בי? לעשור לפירבות, להנקיל לכין הסיישי, מתפלוקתי עם שער גיטם. המשער בו תומתם את זה. המטרן הוא מדרומיקי, עובדם, חדר עכשיו שאלה שיבוא היה? תפילו. חונדן. תפילו חונדן, מה לי זה? לא. נמס, פח, פח, פח. לא. אין שיבוא? סטרדה. תומתם את זה, המטרן חוני הגר, הוא דגדוב בה, לא יתומן את זה. באמת? יעדר לבומה. פייט, אה? יעדר לבומה. פייט, אמרו אותו לא מגרלוקים. אגר סעתי כמו שזה. צ'קינה בושה. תפילו היה עוד מידות בו לעולם ירום, תפילו היה בעדרסה ממונה, פרינימאי. מה, דיכות סעדי דיגה, חוטל שלום ראשות דיגה. לגי מדולן כבו יד בו לעולם, מנה תפילו בחולי נמגרלום. נמגרלום. דאי שאנחנו נגרר, אנחנו נגרר, עכשיו מושי. והייתם כזה זנא שזו מליצה. כל נאום, אם הוא מ... יחנה נגן, אתה שומד, לא פחו לשבור כול את זה.